הארי פוטר והשיטה הרציונלית, פרק 73, מימוש עצמי המקודש והיומיומי, חלק ח. גדון האש שיקה הישר בפניה של חנה, הופך אותה לאחור וגורם לה לחבוט את ראשה לתוך קיר האבן, שם פני החברות ריחפו לרגע, ממוסגרות על ידי קבוצות של שיער חום זהוב, לפני שקרסה לרצפה בערימה של גלימות, כאשר צהר הסלילים הירוקים האחרון הפיל את לחש המגן של היריב שלהן. ימי מרץ חלפו במרץ, מלאים בשיעורים ולמידה ושיעורי בית, ארוחת בוקר וצהריים וערב. הנער הגריפינדורי הביט בשמונה הבנות מתח בכל קו בגופו, פניו מתאמצות ללא קול, ואז ידיו שחררו את החיזתן בדשי בגדיו של הילד הסלדריני, והוא הלך משם בלי שאיש אמר מילה. ובכן, לוונדר כמעט אמרה מילה, פיה החל להיפתח בתרעומת, אולי משום שלא קיבלה הזדמנות לנאום את הנאום שלה, אבל למרבה המזל הרמיון הבחינה בכך, והחוותה את התנועה שמשמעה סיטמי. הייתה גם שינה כמובן, אי אפשר לשכוח משינה רק משום שהיא נראית כל כך רגילה. שחרר! אמר קולה הצעיר של סוזן בונס, ועיניה של הרמיוני נפקחו, ושפתיה שאבו אוויר בפתאומיות. ריאותיה מרגישות כבדות כאילו משקל עצום נחל חזה. לצידה, חנה כבר החלה להתיישב, אוחזת בראשה בידיה ומאווה את פניה. דפני הזהירה אותן שזה יהיה קרב קשה, מה שיצר חרדה מסוימת אצל הרמיוני. וכך גם אצל כל השאר, למעט אולי סוזן, שפשוט הופיעה בזמן הפגישה המיועד, הלכה לצידן מבלי לדבר, ונלחמה בבריון מהשנה השביעית עד שהייתה הילדה האחרונה על רגליה. אולי הגריפינדור לא רצה להילחם בבת האחרונה למשפחת בונז, או שאולי לסוזן היה מזל? כך או כך, כאשר מיוני ניסתה להתיישב שוב, היא הבחינה שחזה מרגיש כבד משום שאכן יש גוף גדול השרוע עליה. ואי אפשר לשכוח גם מהקסם. אף על פי שרגע הטלת הלחש עצמו היווה חלק קטן מאוד מהיום. זו כל המטרה של הוגוורטס אחרי הכל. אוקיי, okay, מה אם כולנו נגלוש על סקייטבורדים? אמרה לוונדר. נוכל להגיע למקומות מהר יותר מאשר בהליכה. ונראה ממש מגניבות על סקייטבורדים. חפצים מוגלגים אמנם לא מהירים כמו מטאטאים, אבל הם נראים מגניב יותר. אנחנו צריכות להצביע על זה. באשר לשאר חלקי הזמן, הוא יתמלא על פי הטבע שלך. רכילות על מערכות יחסים של תלמידים מהשנים הגבוהות, או ספרים וזמן למידה. הרמיוני הושיטה יד רועדת לאחוז בעותק שלה של הוגוורטס תולדות מהמקום בו נפל הספר המנחם, אך כפסע מהמקום בו נפלה היא, אחרי שהנערה הבוגרת בגלימות האדומות נתקלה בה וגרמה לה להתנגש בקיר. המכשפה הגריפינדורית הבוגרת המשיכה ללכת בלי להביט לאחור, רק לחשה... אחת <חד> של סאזר. עם מילה שפגעה בה יותר מכל דבר שהסלידרינים אמרו על בוץ דמים. בוץ דמית זו סתם מילת קוסמים מוזרה, אבל הרמיוני הכירה את המילה שהגריפינדורית אמרה. היא לא הצליחה להתרגל לכך. היא פשוט לא הצליחה להתרגל לכך ששונאים אותה. זה עדיין כאב באותה המידה בכל פעם שזה קרה. ואיכשהו זה כאב יותר כשזה הגיע מהגריפינדורים שהיו אמורים להיות הטובים. הארי חילק שמונה מחייליו בין הצבאות האחרים, כפי שצווה, וויתר מרצונו על שני סגני כאוס, שלח את דין תומאס לצבא דרקון, ואז החליף איתה את שיימוס פיניגן בבלי זביני, עליו אמר שהוא נמצא במצב של תת-מימוש באור שמש. לבנדר בחרה להצטרף לרוב הלגרה באור שמש, טרייסי החליטה להישאר עם כאוס. כדי שתוכלי להפעיל את קסמייך על גנרל פוטר, שאלה לוונדר, בעוד הרמיוני מתעלמת משתיהן ככל שהצליחה. אני חייבת לומר, טרייס, אני חושבת שהוא די נמצא בכיס של גנרל אור שמש. יהיה לך סיכוי טוב יותר לשכנע את הרמיוני שלשלושתכם צריך להיות מין, את יודעת, סידור כזה. איש לא הבין עדיין מה דראקו מלפוי זומם. בטוח, שאל הארי פוטר, נשמע ממאן למדי. את יודעת שרציונליסט לעולם אינו בטוח בדבר, הרמיוני, אפילו לא ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע. אני לא יכול לקרוא את מחשבותיו של מאלפוי, וגם לו הייתי יכול, לא הייתי יכול להיות בטוח שהוא לא מליא את הכרה מושלם. כל מה שאני יכול לומר הוא שבהתבסס על מה שראיתי ממלפוי, זה הרבה יותר סביר מכפי שדפני גרינגרס חושבת, שהוא באמת מנסה להראות לסיברינים דרך טובה יותר. אנחנו... אנחנו ממש צריכים לשתף פעולה עם זה, הרמיוני. טוב, נראה היה שהארי חשב שדרקו מאלפוי שייך לטובים, אבל הבעיה היא שהארי נוטה גם לסמוך על אנשים כמו פרופסור קווירל. פרופסור קווירל, אמר הארי, אני מודאג בנוגע לשנאה שבית סלידרין מפתח כלפי הרמיוני גרינג'ר. הם ישבו במשרדו של המורה להתגוננות מפני כוחות האופל. הארי ישב רחוק משולחנו של המורה, ותחושת האבדון המתקרב הייתה מורגשת גם כך. ארון הספרים הריק עדיין מסגר את ראשו הקירח של פרופסור קווירל. הכוס המאוזנת על ירחו של הארי עדיין הייתה מלאה בתה הסיני העלום והכנראה יקר של פרופסור קווירל, והעובדה שהארי היה צריך להחליט החלטה מודעת לשתות אותו, אמרה משהו על הצורה שבה חשב בתקופה האחרונה. וזה ענייני מאיזו סיבה? שאל פרופסור קווירל, לוגם מהתה שלו. כן, טוב, אמר הארי, אני הולך פשוט להתעלם מזה. אוח, די כבר, פרופסור קווירל, אתה זממת להשיב על כנו את המוניטין של בית סלידרין לפחות מאז יום שישי הראשון השנה. ייתכן שהיה סדק סעיר של חיוך בקצות השפתיים החברות הדקות הללו? מצד שני, ייתכן שלא. אני חושב שבית סלידרין הסתדר בסופו של דבר, אמר פוטר, למרות גורלה של ילדה אחת. אבל אני מסכים איתך שהמצב הנוכחי לא מבטיח בעבור ילידתך הקטנה. בריוני שני בתים, רבים מהם בעלי משפחות חזקות ומקושרות היטב, רואים את האלמה גריינג'ר כאיום על המוניטין שלהם וככתם על גאוותם. מניע חזק ככל שזה כדי לפגוע בה, הוא מחוויר ביחס לקנאה הצרופה של הגריפינדורים. שרואים זרה זוכה בזרי הדפנה של הגבורה עליהם חלמו מאז ילדותם. כעת החיוך על שפתיו של פרופסור קווירל היה ברור, אם כי דק. ובנוסף, ישנם אלו בבית סלידרין השומעים שרוחו של סלעזר נטשה אותם לטובת בוץ דמית. אני תוהה, האם אתה מסוגל להעלות בדעתך, אמר פוטר? איך יגיבו שכמותם? אלה שאינם מאמינים בכך, יהרגו בשמחה את אלמה גריינג'ר על העלבון. ובאשר לסלידרינים שתוהים, עמוק בפנים, במקום שקט בתוכם, האם זה נכון? לא ניתן להעלות על הדעת את הפאניקה הפנימית שלהם. פרופסור קווירל נגע מהתה שלו בשוויון נפש. כשתהיה מנוסה יותר, מר פוטר, תראה השלכות כאלה לפני המזימות שלך. כרגע ההתעלמות הרצונית שלך מכל הטבע האנושי שלא לרוחך, הנה באוחריך. הארי לגע מהתה שלו. אה, אמר הארי, פרופסור קווירל עזרה? כבר הצעתי לאלמה גריינג'ר את עזרתי. ברגע שחזיתי את מה שהתפתח, התלמידה שלי אמרה לי, בצורה מנומסת, לא להתערב בעניינים שלה, ואני לא חושב שהיא תאמר לך משהו שונה. מכיוון שאין לי הרבה מה להרוויח או להפסיד בעניין הזה, אני לא מתכוון להתעקש. המורד להתגוננות משך בכתפיו. כוס התה שלו מוחזקת באחיזה המנומסת הנכונה בדיוק, כך שפני הנוזל לא זרו כשפרופסור קווירל נשען לאחור בכיסאו. אל תדאג יתר על המידה, מר פוטר. רגשות עזים סובבים סביב העלמה גריינג'ר, אבל היא נתונה בסכנה פחותה משאתה חושב. כשתתבגר, תגלה שהדבר הראשון שכל אדם רגיל עושה, הוא לא כלום. המעטפה שהמערכת הסלידרנית העבירה לדפני בארוחת הצהריים לא הייתה חתומה, כמו תמיד. הקלף שבפנים נקב בזמן ובמקום, ומלבד זאת נכתב עליו פשוט קשה. זה לא מה שהדאיג את דפני. מה שהדאיג את דפני היה שלא נראה שמיליסנט מביטה לעברה או לעבר טרייסי בארוחת הצהריים באותו היום. היא פשוט הביטה הישר בצלחתה ואכלה. מיליסנט הרימה את מבטה רק פעם אחת שדפני ראתה, לכיוון שולחן האפלפאף, ואז הורידה את מבטה מהר שוב. אבל דפני הייתה רחוקה מכדי לראות את ההבעה על פניה של מיליסנט, משום שהיא ישבה רחוק ממנה ומטרייסי. דפני חשבה על כך במהלך ארוחת הצהריים, עם תחושת בחילה בבטנה חזקה ממה שהרגישה אי פעם, שגרמה לה להפסיק לאכול באמצע המנה הראשונה שלה. מה שאני חוזה חייב להתממש. זה בטח יגרום לאכלות על ידי לטיפולדים לראות כמו מסיבת תה. לא הייתה זו החלטה מודעת שדפני קיבלה, ללא שום שיקול של הרווח האישי שלה, בשונה לגמרי ממה שסלידרינים אמורים לעשות. במקום זאת, דפני אמרה לחנה ולסוזן ולכולם, שהמודיע שלה הזהיר אותה שהבריון הבא עומד לתקוף אפל פאפים במיוחד, ושהבריון מתכוון להסתכן בזעם המורים כדי ממש לפגוע בחנה או בסוזן, כאילו ברצינות. ושעדיף שהשתיים לא יתערבו הפעם. חנה הסכימה לא להתערב. סוזן... מה את עושה פה? צעקה גנרל גרנג'ר, אם כי הייתה זו מעין צעקה ולחישה באותו הזמן. פניה העגולות של סוזן לא השתנו, כאילו הילדה פאפית פיתחה את האטימות המנוסה שאימה של דפני השתמשה בה. האם אני באמת פה בעצם? אמרה סוזן ברוגע. אמרת שלא תבואי. אמרתי את זה? אמרה סוזן. היא סובבה את שרביטה באגביות ביד אחת, נשענת כנגד קיר האבן של המסדרון שבו המתינו, שערה החום הדמדם מסדר את עצמו איכשהו בצורה מושלמת כנגד הגלימות צהובות השוליים שלה. אולי לא רציתי שלך נהיו רעיונות בזרים. נאמונות אפל פאפית, את יודעת. אם לא תעזבי... אמרה גנרל אור שמש. אני אכריז על ביטול המשימה, וכולנו נחזור לחדר הלימוד שלנו, אלמה בונדס. היי! אמרה לוונדר, לא הצבענו על... זה בסדר מבחינתי. אמרה סוזן, שהמשיכה להביט במבט יציב בקצה הרחוק של המסדרון, שהתמזג עם הפרוזדור הרחב בו נאמר להן לצפות לבריון. אני פשוט אשאר פה לבד, אם כך. למה? החלה דפני, ליבה פעם בגרונה. אם אני מנסה לשנות את זה, אם מישהו מנסה לשנות את זה, דברים רעים, נוראים, ממש ממש גרועים קורים. ואז זה קורה בכל זאת. למה את עושה את זה? זה לא מתאים לי. אמרה סוזן. אני יודעת. אבל... סוזן משכה בכתפיה. אנשים לא תמיד מתנהגים כמו עצמם, את יודעת. הן הפצירו. הן התחננו. סוזן אפילו לא הגיבה. פשוט המשיכה לצפות ולהמתין. דפני כמעט בכתה. היא לא הפסיקה לתהות האם היא גרמה לכך. אם הניסיון לשנות את הגורל, גורם לה לקרות באופן גרוע יותר. דפני? אמרה הרמיוני, קולה נשמע גבוה בהרבה מהרגיל. לכי למצוא מורה. רוצי. דפני הסתובבה והחלה לשהות במורד הכיוון השני של המסדרון, ואז היא הבינה והסתובבה להביט בבנות האחרות, שהביטו בה כולן מלבד סוזן. ודפני אמרה, מרגישה כאילו היא עומדת להקיא. אני לא יכולה. מה? אמרה הרמיוני. אני חושבת שזה נעשה גרוע יותר בכל פעם שאת מנסה להילחם בזה. אמרה דפני, זה עבד ככה במחזות לפעמים. הרמיוני בהטה בה, ואז אמרה... פדמה. הילדה השנייה מרווין-קלו פשוט טסה משם בלי להתווכח. דפני הביטה בה הולכת, ידעה שפדמה לא רצה טוב כמותה, ותוהה האם זאת תהיה הסיבה היחידה שהעזרה תבושש לבוא. בריונים פה. אמרה סוזן ביובש. הא, יש להם בן ערובה. כולן הסתובבו וראו שלושה בריונים בוגרים. עיניה של דפני זיהו את ריס בלקה, שהייתה סגנית בכירה באחד מצבאות השנה השביעית, את רנדולף לי, שהיה מספר שתיים במועדון הדו-קרב של הוגוורטס, וגרוע מכל, את רוברט ג'קסון השלישי, שאביו היה אוכל מוות כמעט בוודאות. כל השלושה היו מוקפים בלחשי מגן, זוהר כחול הבהיק מתחת לפני השטח בין סרטים זוהרים בצבעים שונים, והבליח בפאות מלוטשות על פניו, מגנים רב שכבתיים, כאילו השלושה חשבו שהם נלחמים בלוחמות דו-קרב רציניות והשקיעו אנרגיה בהתאם. ומאחוריהם, קשורה ונתמכת על ידי חבלים זוהרים, הייתה חנה אבוט. והנה היו פעורות ומלאות פחד ופיה נע, אם כי הן לא שמעו דבר מבעד ללחש הקווייטוס שהם הטילו עליה קודם לכן. ואז עשה ג'קסון תנועה אגבית בשרביטו, והחבלים הזוהרים השליכו את חנה לעברה. נשמע צליל פופ קטן כשגופה חדר את מחסום ההשקטה, שרביטה של סוזן פנה מיד לעבר חנה וקולה מלמל, גונגרטיום לויוסה. רוצו! צרכה חנה כשהיא ירדה בעדינות לקרקע. אבל המסדרון מאחוריהן ולפניהן היה חסום כעת בשדה אפור זוהר, לחש מחסום שדפני לא זיהתה. אני צריך להסביר במה מדובר? שאל לי בעליצות מאוסה. לוחם הדו-קרב מהשנה השביעית עתה חיוך שלא הגיע לעיניו. טוב, ליתר ביטחון. אתן, צרות קטנות שכמותכן, וזה כולל אותך, אלמה גרינגראס, יצרתן מספיק בעיות וסיפרתן מספיק שקרים. הבאנו את החברה הקטנה שלכן, רק כדי לוודא שכולם ידעו שתפסנו את כולכן. אם כי אני מניח שהילדה השנייה מרוונק לא מתחבאת מאחורי פנייה או נתלית מהתקרה איפשהו? טוב, לא משנה. זהו. מספיק לדבר, אמר רוברט ג'קסון השלישי. הגיע הזמן לכאב! והרים את שרביטו. כלופה! ובאותו הזמן, סוזה נרימה את שרביטה ואמרה, פריזמטיס! וספירה קטנה בצבעי הקשת נוצרה באוויר כמעט מיד, והמחסום הזעיר היה כה מרוכז ובוהק, עד שלא נשבר גם כשהקללה של ג'קסון ניצזה ממנו לעבר בלקה, שהסיטה בשרביטה את הקליע הכהה, ורגע לאחר מכן הזוהר הצבעוני נעלם. עיניה של דפני נפערו לרגע, היא מעולם לא חשבה להשתמש בספירה פריזמטית ככה, ג'אגסי, מוטק, אמרה בלקה. שפתיה התרחבו בחיוך אכזרי. חשבתי שדיברנו על זה. קודם נביס סוטן, ואז נשחק. ו... בבקשה? אמרה הרמיוני בקול רועד. תנו להם ללכת. אני... אני... אני מבטיחה שאני... לא, באמת? אמר לי בקול מרוגז. את עומדת להצע להיכנע, אם ניתן לאחרות ללכת? תפסנו את כולכן עכשיו. ג'אגסון חייך. זה יכול להיות מצחיק, אמר אוכל המוות הצעיר מהשנה השישית, ברוך וברוע. אולי תלקקי את הנעליים שלי, בוצדמית, ואחת מהחברות שלך תוכל ללכת. תבחרי את זו שאת הכי אוהבת, ותשאירי את האחרות להיפגע. לא! אמר קולה הצעיר של סוזן בונז. לא הולך לקרות. ואז, בתנועה מסחררת, הילדה האפל פאפית זינקה שמאלה ברגע שקליע אדום נורה משרביטה של בלקה. דפני בקושי הייתה מסוגלת לראות את התנועה כשסוזן פגעה בקיר המסדרון ואז קיפצה ממנו כאילו היא כדור גומי, ורגליה התרסקו לתוך הפרצוף של ג'קסון. היא לא חדרה את המגן, אבל הנער מהשנה השישית נפל לאחור עם המכה, וסוזן עקבה אחריו מטה ורגלה דרכה על זרוע השרביט של הנער, נדחית שוב מהמגן. אל מקיה! צעק לי, ופרוותי צעקה. פריזמטי! והקיר הצבעוני נוצר, אבל הכדור הכחול הבוער חלף דרכו כאילו לא היה שם. הקליע פספס את סוזן בסנטימטרים, הייתה מערבולת של תנועה שדפני לא הצליחה לעקוב אחריה במהלכה רגליה של בלקה נשמטו מתחתיה, אבל המכשפה הבוגרת פשוט התגלגלה בחזרה לעמידה, ואז... דפני ראתה זאת בה, ופיה החל לומר, פיז, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. שלושה כליאים בוהקים פגעו בסוזן באותו הזמן. שרביטה היה מורם כאילו חשבה שהיא יכולה לחסום אותם, ואז היה הבזק לבן כשהקללות פגעו בעץ הקסום. אבל אז רגליה של סוזן התעוותו ושלחו אותה לפגוע בקיר המסדרון. ראשה פגעה בכל פיצוח מוזר, ואז סוזן נפלה ארצה ולא נעה. ראשה שמוט בעווית מוזרה, שרביטה עדיין מוחזק ביד מושטת אחת. היה רגע של דממה קפואה. פרווטי מיהרה על סוזן, הצמידה אגודה לנקודת הדופק על פרק ידה של סוזן, ואז באיטיות, ברעד, פרווטי נעמדה על רגליה, עיניה הענקיות, ויטליס רבליו, אמר קולו של לי כשפרווטי פתחה את פיה, וגופה של סוזן הואר באור אדום חמים. עכשיו הנער מהשנה השביעית חייך באמת. כנראה רק עצם בריח שבורה, הייתי אומר. ניסיון יפה עם זאת. מרלין, הן באמת ערמומיות! אמר ג'קסון. עבדת עליי לרגע, יקירות. הנערה מהשנה השביעית לא חייכה כלל. טונארה! צרחה דפני, מרימה את שרביטה מעל ראשה ומתרכזת חזק מכפי שהתרכזה בחייה. רבה קלבריה! <kalavaria> לוציס! היא אפילו לא ראתה את הקללה שפגעה בה. <טנארה> הרמיוני הרגישה את הזעזוע של לחש השחרור מאיר אותה, ומתוך אסטרטגיה אינטואיטיבית כלשהי, היא לא התגלגלה ונעמדה מיד. זה היה קרב חסר תקווה לגמרי, והיא לא ידעה מה היא תוכל לעשות. אבל אינסטינקט כלשהו אמר לה שלזנק על רגליה זה לא הדבר הנכון. הרמיוני פקחה את עיניה לכדי חריץ, וקרני האור הדקות שנכנסו אליהן הראו את פרווטין הסוגה משלושת הבריונים, הילדה האחרונה על רגליה שהרמיוני הצליחה לראות. הרמיוני ראתה גם שטרייסי נפלה לא רחוק ממנה, ושרביטה של הרמיוני עדיין היה בידה. וכך, מקווה בייאוש שהילדה הסלידרינית תפגין יותר תבונה מבדרך כלל, הרמיוני עשתה את תנועות השרביט בצורה מוסתרת ככל שהצליחה, ולחשה בקושי מניעה את שפתיה. שחרר. הרמיוני הרגישה את הלחש עובד, אבל טריסי לא נאה. נע... הרמיוני קיוותה שזה משום שטריסי ערמומית ומחכה ל... מה הן יכולות לעשות? הרמיוני לא ידעה, והפניקה שהודחקה ברגעי הלחימה החלה לאכול אותה מבפנים כעת כשהמתינה. כעת כשניסתה לחשוב. כעת, כשהייתה מסוגלת לראות עד כמה הכל חסר תקווה. היה זה כאשר הרמיוני שמעה כל חבטה, ואף על פי שהיה זה מחוץ לשדה הראייה שלה, היא ידעה שפרוותי נפלה. רגע של שתיקה הגיעה, וחלף. עכשיו מה? אמר קולו של הנער הרך והמפחיד. עכשיו אנחנו מעירים את הבוץ דמית. אמר קולו המדויק של הנער הרשמי והמפחיד. ומגלים מי באמת עומד מאחוריהן. לא רוחו של סלעזר סלידרין. לא, יקירי. אמר קולה של הנערה המתוקה והמפחידה, קודם, אנחנו קשרים אותנו מאוד בזהירות. ואז נשמע קול כמו של ברק ורעם, ועיניה של הרמיונים נפערו בתדהמה לפני שהצליחה לעצור את עצמה, ובשדה הראייה המורחב שלה היא ראתה את הילד הרך והמפחיד מתעוות, כשקשתות צהובות של אנרגיה זחלו עליו כמו תולעים בוהקות ענקיות. השרביט שלו עף מידו כשקרס לרצפה, מתעוות, ורגע לאחר מכן הוא הפסיק לנוע. כל עשר רשיונות עכשיו? שאל קול. טוב. סוזן בונז התרוממה מהרצפה ליד המקום שבו עמד הנער הרך והמפחיד, צווארה עדיין עקום בצורה מוזרה, ואז היא גלגלה את ראשה בתנועה משוחרת ואגבית, והוא היה ישר שוב. הילדה עגולת הפנים מהשנה הראשונה ניצבה מול שני הבריונים הנותרים עם יד אחת על מותנה. מחייכת, ומוקפת בזוהר כחול מלוטש פאות. פולימיצי! ירקה הבריונית. פוליפלויס רוורסו! שאג הבריון הנותר. משהו הדומה לצעיף עשוי ממראה הנורא משרביטו, עבר ללא התנגדות את הזוהר שהקיף את סוזן, לרגע היא בהקה בצבע מראה מוזר כמו השתקפות של עצמה, ואז הזוהר נמוג. הילדה הצעירה עדיין עמדה שם, יד על מותנה. טעות! אמרה סוזן. וזו האמת. למקרה שאיש לא אמר לכם... בידה הקטנה עלה השרביט, מטושטש בגלל הזוהר הכחול שהקיף אותו. לא מתעסקים עם אפל פאפים, אמרה סוזן, ובהבזק אפור בהיר כל כך עד שהכריב לעיניה עצומות למחיצה של הרמיוני, הקרב האמיתי החל. הוא נמשך זמן מה. חלק מהתקרה ניתח. הבריונית ניסתה לבקש הפסקת אש, אמרה שהם ייקחו את ג'אגסון וילכו. וסוזן שאגה את ההברות לקללה שהרמיוני זיהתה כקללת הקרב הנוראה של אבי דלזין, שהייתה לא חוקית בשבע מדינות. בסופו של דבר הבריונית נחה חסרת הכרה ובלתי ניתנת להערה על הקרקע, והבריון האחרון נס והותיר את גופי חבריו מאחוריו. וסוזן נשענה על אחד הקירות, מכוסה בזיעה, גלימותיה החרוכות מכוסות בכתמים רטובים, אוחזת את כתפה הימנית בידה השמאלית. לאחר זמן מה, סוזן התיישרה ופנתה להביט בחברותיה המכשבות שישנו על הרצפה. שהיו אמורות לישון על הרצפה. לבנדר כבר התיישבה, עיניה פעורות לגודל של אבטיחים. זה? אמרה לבנדר. היה... אמרה טרייסי. מה? אמרה הרמיוני. כלומר, מה? מגניב! אמרה לבנדר. הולה, זזל! אמרה סוזן בונז. פניה כבר נראו חברות מעט מתחת לזיעה, והן החבירו עוד כעת, נראות לבנות להבהיל. אה... Uh, אני יכולה לשכנע אתכן שעזיתן את כל זה? הייתה החלפת מבטים זריזה, הרמיוני הביטה בפרווטי, פרווטי הביטה בלבנדר, לבנדר נעלה מבטים לרגע עם טרייסי. הארבע הביטו שוב בסוזן, והנידו בראשיהן. הו, oh, לעזאזל. אמרה סוזן שוב, תראו... אני אחזור תוך כמה דקות, אבל אני חייבת ללכת. עכשיו בבקשה, אל תגידו כלום, ביי! וסוזן רצה אל הפרוזדור, נעה מהר להפתיע, לפני שמישהי הספיקה לומר מילה נוספת. לא, ברצינות. מה? אמרה פרווטי. שחרר. אמרה הרמיוני, מצביעה בשרביטה על דפני, שאת גופה לא הצליחה לראות מקודם. ולבנדר הצביעה בשרביטה על חנה, ואמרה את אותו הדבר. עיניה של חנה נפקחו, והיא ניסתה להיעמד במהירות, אבל קרסה לרצפה באמצע הדרך. הכל בסדר, חנה! אמרה לוונדר. ניצחנו! אנחנו מה? אמרה חנה מהערימה שיצרה על הרצפה. דפני לא נעה, אבל הרמיוני ראתה את החזה שלה עולה ויורד, וקצב הנשימות נראה סדור מספיק. אני חושבת שהיא בסדר, אבל... היא לקחה רגע כדי לבלוע רוק, הפה שלה עדיין היה יבש. זה ממש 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 יצא מכלל שליטה. אני חושבת שאנחנו צריכות לקחת את דפני למאדם פומפרי. בטח, בטח, רק תנו לי שנייה פה ואני בטח אהיה בסדר. אמרה פרווטי. סלחו לי. אמרה חנה בנימה מנומסת אך תקיפה. איך ניצחנו? ולמה התקרה נראית כזו מומסת? השתררה שתיקה. סוזן עשתה את זה. אמרה טרייסי. כן. אמרה פרווטי, קולה רועד רק מעט כשעמדה והחלה להבריש את גלימותיה אדומות השוליים. מסתבר שסוזן בונז היא היורשת של האפלפאף, והיא פתחה את הכניסה העבודה לחדר האימונים והעבודה הקשה של הלגה האפלפאף. אה? אמרה חנה, כשהיא מיששה את עצמה כדי לוודא שכל חלקי גופה עדיין נוכחים. חשבתי שזה סתם משהו שפרופסור ספראוז אומרת כדי ללמד אותנו לקח מוסרי חשוב. סוזן? באיטיות, הרמיוני החלה להרגיש פחות מפוזרת. לא היו אלה יותר מ-30 שניות של אימת צרופה, לפחות החלקים בהם הייתה בהכרה. למעשה, אמרה הרמיוני בזהירות, כשהמוח שלה החל לעבוד שוב, אני די בטוחה שזה כן סתם משהו שפרופסור ספראוט אומרת, זה לא היה בהוגוורטס תולדות או בשום מקום אחר שקראתי בו. היא מכשפה כפולה! צעקה טרייסי, קולה גבוה כל כך עד שנשבר. בטוח! היא אחת מהם! היא הייתה כזו כל הזמן! מה? צעקה פרווטי, מסתובבת להביט בטרייסי. זה הדבר המשוגע ביותר ששמעתי, כמובן. אמרה לוונדר, שכבר קמה והחלה לקפוץ מעלה ומטה בהתרגשות. הייתי צריכה להבין. סוזן, היא מה? שאלה הרמיוני. מכשפה כפולה! אמרה טרייסי. את מבינה? אמרה לוונדר, מדברת מהר מאוד. תמיד היו סיפורים, על ילדים שנולדו כקוסמי על, שהיו יכולים להטיל לחשים שאף אחד אחר לא היה מסוגל להטיל, ויש בית ספר סודי שלם, מוחבא בהוגוורטס, עם שיעורים שרק הם יכולים לראות וללכת אליהם. אלה רק סיפורים! צעקה פרוותי. זה לא איך שהחיים האמיתיים עובדים. כלומר, ברור, גם אני קראתי את הספרים הללו... רגע אחד, בבקשה. אמרה הרמיוני, אולי המוח שלה כן איתי אחרי הכל. את רוצה לומר לי, שעל אף שאת כבר יכולה ללכת לבית ספר לקסמים והכל, את עדיין רוצה ללכת לבית ספר כפול לקסמים? לבנדר הביטה בה בבלבול. מה? מי לא הייתה רוצה שיהיו לקוחות סופר אקסטרה קסומים נוספים? זה יהיה כאילו יש לך מין גורל מדהים כזה. זה יהיה כאילו את מיוחדת. חנה הנהנה מרימה את ראשה ממקומה לצד דפני, אותה בדקה להימצאות עצמות שבורות. הלוואי שאני הייתי בכשפה כפולה, אמרה חנה, ואז הוסיפה בנימה מעט עצובה יותר. אם כי אני לא מאמינה שבאמת יש משהו כזה. מה ראיתן את סוזן עושה? אתן בטוחות שלא פשוט ראיתן דברים אחרי ששיתקו אתכן? הרמיוני באמת לא הצליחה למצוא את המילים בשלב הזה. אוי, לא! אמרה טרייסי, הילדה הסלידרנית הסתובבה להביט לעבר הכניסה למסדרון, גלימותיה מסתחררות סביבה. אוי, לא! אנחנו חייבות להסתלק מפה! אנחנו חייבות להסתלק מפני שסוזן תחזור עם מישהו שיכול להטיל עלינו סופר לחז דקרון! סוזן לא תעשה את זה?! אמרה פרווטי. כלומר, אפילו אם כן היה... מה קורה?! שאג קול גבוה וצייצני כשפרופסור פליטיק פרס בסערה על המסדרון הנמס למחצה, כמו חבילה קטנה ודחוסה בצורה מסוכנת של זעם אקדמי טהור. פד מאפורת פנים מתנשפת מאחוריו. מה קרה? פלטה סוזן אל הילדה שנראתה בדיוק כמוה, למעט הגלימות החרוכות ספוגות הזיעה. אור, oh, שאלה מצוינת. אמרה סוזן בונז השנייה בעודה פושטת במהירות את בגדיה השאולים, רגע לאחר מכן הילדה החלה להשתנות בחזרה לצורה המוכרת יותר שלה, נימפדורה טונקס. סליחה, אבל לא הצלחתי לחשוב על שום דבר בעצמי, אז יש לך בערך שלוש דקות להחליט על תשובה לזה. כמו שדפני גרינגרס ציינה לאחר מכן בחומציות מה, הפגם בתוכנית המבריקה של הרמיוני לוודא שנקודות בית ינוכו בצורה שווה מכל ארבעת הבתים אם יתפסו, היא שהיא לא עבדה על ריתוקים. כולן הסכימו לשתוק בנוגע לכוחות המסתוריים של סוזן. אפילו טרייסי אחרי שסוזן אימה להטיל עליה סופר לחס זיכרון, אם לא תבטיח. למרבה הצער, הן גילו בארוחת הערב שמישהו שכח לספר לבריונים על ההסכם שלהן, וגם שסוזן בונדז הקריבה את נשמתה לכוחות נוראיים ואסורים שאכלסו כעת את הקליפה שהייתה הגוף שלה, וזו הסיבה שכולן קיבלו ריתוק. הרמיוני אמר הארי פוטר לצידה בשולחן ארוחת הערב קולו מהוסס מאוד. בבקשה, אל תעלבי, ואני אבין אם תאמרי שאין זה ענייני, אבל אני חושב שכל העניין הזה מתחיל לצאת משליטה. הרמיוני המשיכה למעוך את פרוסת עוגת השוקולד שעל צלחתה לפירה חסר צורה של עוגה וציפוי. כן. אמרה הרמיוני, קולה אולי חמוץ מעט. זה מה שאמרתי לפרופסור פליצ'וויק שהתנזלתי בפניו, שאני יודעת שדברים יצאו משליטה. והוא צעק, באמת עלמה גריינג'ר? את חושבת? בצווחה כל כך חזקה, עד שהאוזניים שלי עלו באש. אני מתכוונת שהם ממש עלו באש. פרופסור פליטוויק נאלץ לכבות אותן. הארי הצמיד את ידו למצחו. סלחי לי, אמר הארי, פניו היו חתומות. לפעמים עדיין קשה לי להתרגל לדברים האלה. היי, hey, הרמיוני, זוכרת שהיינו צעירים ותמימים ועדיין חשבנו שהמקום הזה ניתן להבנה באופן יחסי? הרמיוני הניחה את המזלג שלה והביטה בו לרגע. אתה רוצה לפעמים להיות מוגל, הארי. אה? Huh? אמר הארי. טוב, ברור שלא. כלומר, גם לו הייתי מוגל, עדיין הייתי כנראה מנסה להשתלט עליו. ה... הרמיוני הביטה בו במבט, והילד בלה במהירות את המילה ואמר, אני מתכוון לעשות אופטימיזציה. את יודעת שזה מה שאני מתכוון אליו באמת, הרמיוני. הנקודה שלי היא, זה לא כאילו שהמטרות שלי היו שונות כך או כך. אבל עם קסם זה הולך להיות הרבה יותר קל לעשות דברים מאשר לא הייתי צריך לעשות דברים רק עם יכולות מוגלגיות. אם את חושבת על זה בצורה לוגית, זו הסיבה שאני הולך להוגוורטס במקום להתעלם מכל זה וללמוד לקראת קריירה בננו-טכנולוגיה. לאחר שסיימה ליצור רוטב עוגת שוקולד בעבודת יד, הרמיוני החלה לטבול בו את הגזרים שלה ולאכול אותם. למה את שואלת? שאל הארי. את רוצה לפעמים לחזור לעולם המוגלגים? לא בדיוק, פשוט. אמרה הרמיוני בעודה מועכת יחדיו את הגזר והשוקולד. טוב, הרגשתי מוזר שרציתי להיות מכשפה. אתה רצית להיות קוסם כשהיית קטן? כמובן, אמר הארי מיד. רציתי גם שיהיו לי כוחות טלפתיים וכוח על ועצמות מחוזקות באדמנטיום וטירה מעופפת משלי, ולפעמים הייתי עצוב שאיאלץ להסתפק בכך שיהיה מדען מפורסם ואסטרונאוט. הרמיוני הנהנה. אתה יודע, אני חושבת שמכשפות וקוסמים שגדלו פה, לא מעריכים קסם כמו שצריך. טוב, ברור שהם לא יעריכו, אמר הארי. זה מה שנותן לנו יתרון. זה לא ברור? כלומר, ברצינות, זה היה ברור לי לגמרי תוך חמש דקות מהרגע שנכנסתי לסמטת דיאגון. על פני הילד הייתה הבעה מבולבלת, כאילו הוא לא הצליח להבין למה היא מקדישה תשומת לב למה שהוא כל כך רגיל. <חש> סוף פרק 73 הארי פוטר והשיטה הרציונלית נכתב על ידי אליעזר יודקובסקי, מבוסס על עבודתה של ג'יי קיי רולינג, תורגם לעברית על ידי קהילת רציונליות ישראל, מוגש על ידי דביר שדה. לתגובות ניתן לשלוח מייל לכתובת hpmor-hebrut.com. המוזיקה בפרק הזה היא Destiny Rising מאת גבריאל ריצ'רדס. מכשפה גרפינדורית, שירה קסטה. לבנדר בראון. נועם לוי. פרופסור קוורנס קוורל, ליאור שמואל. איילה רוט, קוראת את מיליסנט בלסטרוד. הרמוני גריינג'ר, על ידי יעל אייזיקס. דפני גרינגראס, שרה סרברו. חנה אבוט, על ידי צורית איאלי. רנדולף לי, שי לפידות. אמיר שפירא, רוברט ג'גסון השלישי. ריס בלקה, שירה קריסטל. טרייסי דייוויס, טליה נאמן. פדמה ופרוותי פאטל, הילה וילגה. פרופסור פליטיק, יעל וליאר.